פרק כ"ח. ויהי בשנה ההיא, בראשית ממלכת צדקיה מלך יהודה, בשנה הרביעית, בחודש החמישי, אמר אלי חנניה בן עזור הנביא אשר מגבעון, בבית אדוני לעיני הכהנים וכל העם לאמור. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל לאמור, שברתי את עול מלך בבל, בעוד שנתיים ימים אני משיב אל המקום הזה את כל כלי בית אדוני, אשר לקח נבוכדנצר מלך בבל מן המקום הזה, ויביאם בבל. ואת יחוניה בן יהויקים מלך יהודה, ואת כל גלות יהודה הבאים בבלה, אני משיב אל המקום הזה נאום אדוני, כי אשבור את עול מלך בבל. ויאמר ירמיה הנביא אל חנניה הנביא לעיני הכהנים ולעיני כל העם העומדים בבית אדוני. ויאמר ירמיה הנביא, אמן, כן יעשה אדוני, יקם אדוני את דבריך אשר ניבאת להשיב כלי בית אדוני וכל הגולה מבבל אל המקום הזה. אך שמענה הדבר הזה אשר אנוכי דובר באוזניך ובאוזני כל העם. הנביאים אשר היו לפני ולפניך מן העולם וינבאו אל ארצות רבות ועל ממלכות גדולות למלחמה ולרעה ולדבר. הנביא אשר ינבא לשלום, בבוא דבר הנביא, יוודע הנביא אשר שלחו אדוני באמת. ויקח חנניה הנביא את המוטה מעל צוואר ירמיה הנביא, וישברהו. ויאמר חנניה לעיני כל העם לאמור, כה אמר אדוני, ככה אשבור את עול נבוכדנצר מלך בבל בעוד שנתיים ימים מעל צוואר כל הגויים, וילך ירמיה הנביא לדרכו. ויהי דבר אדוני אל ירמיה אחרי שבור חנניה הנביא את המוטה מעל צוואר ירמיה הנביא לאמור. הלוך ואמרת אל חנניה לאמור, כה אמר אדוני, מוטות עץ שברת, ועשית תחתיהן מוטות ברזל. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עול ברזל נתתי על צוואר כל הגויים האלה, לעבוד את נבוכדנצר מלך בבל ועבדוהו, וגם את חיית השדה נתתי לו. ויאמר ירמיה הנביא אל חנניה הנביא, שמענה חנניה, לא שלחך אדוני, ואתה הבטחת את העם הזה על שקר. לכן כה אמר אדוני, הנני משלחך מעל פני האדמה, השנה אתה מת, כי שרה דיברת אל אדוני. וימות חנניה הנביא בשנה ההיא, בחודש השביעי.